יש הסבר מאוד מאוד יפה. סיפור של הרב קרליבך מספר סיפור מאוד נחמד. היה בזמן הרי במאפתא, היה איזה בעל בית מרזח, שאומרים שכל הברכות שלו היו מתקיימות. היו באים אנשים וכל מתקיים. ואוהב ישראל מאפתא, מה איך זה יכול להיות? הוא שהוא אוהב ישראל, וככה קוראים לו, לא תמיד כל הברכות שלו. לפעמים זה מתקיים, לפעמים לא מתקיים, לפעמים יש עוד חשבונות אלוקיים בעולם. אמר ניסה, ניטה על קנקנו. שם מגיע רואה בעל בית מרזח, כל היום עובד בחיות מופלאה. הוא גם מבשל, הוא גם המטבח, הוא כל הזמן שואל הכל בסדר, הוא ממש עובד כמו כמה אנשים ביחד. טוב, לא רואה, ואומר תוך כדי שהוא עובד, באים אנשים, אה, אין לי פרנסה. אומר, אלה, אין לך פרנסה. אחד אומר לו, זה גויה, פרש לי חולה, אמר, תהיה בריאה. הכל עובד, אנשים אומרים, הכל מתקיים, איך זה יכול להיות? אמר, טוב, אולי צדיק נסתר, בלילה הוא מקשיב שם מחוץ החלון שלו, שומע אותו שם נוחר בשביל כל עם ישראל ביחד. בא אליו, לא רואה כלום, בוא בוקר אותו, שם תפילין שנייה, קריאת שמע, זהו. 5 דקות תפילה, מסיים, מתחיל לעבוד. אומר לו, תשמע, אני הרבי מאפתא, תספר לי מה הסיפור שלך. ופה מתחיל הסיפור. הוא אומר, פעם, הבית מרזח לא היה כמו עכשיו, היה מקום לא כזה, היו באים אנשים לא טובים, לא משלמים, שוברים לי פה. אבל אני אצא לעשות מקום מכובד, יבואו אנשים יותר ברמה, יהיה פה יותר כסף, התחיל לעסק פה להתקדם. אומר, אני צריך איזה שותף של להשקיע פה כמה שקלים, ואיכשהו נקדם את המקום. הוא בא ליריד בלייפציג, וכל אחד עם התנאים שלו, הוא רוצה 20% מהרווחים, הוא רוצה 50%, יש לו תנאים בתנאי ש... הוא אומר, אני צריך שותף שהיום פה מחר בקבר? אני אעשה את אלוקים שותף, אבל לא כמו בסיפורים. שותף זה שותף, נעשה את זה אורגינל. הוא אומר, אלוקים, תשמע. אתה אלוקים, אתה לא יודע לעבוד בבית מרזח. אתה אלוקים. אני יעבוד בשביל שנינו. אני אעבוד, כאילו אני כל הזמן יעבוד בחיות, כמו כמה אנשים ביחד. אתה תעשה מה שאלוקים יודע לעשות, שהעסק פה ילך כמו שצריך, שיהיה הרבה כסף פה. ועם הכסף חצי חצי, חצי לעניים בשבילך, חצי בשבילי. הוא אומר, אין לי זמן להתפלל, אני עובד בשביל השותף שלי כל הזמן. הוא אומר, וגם הוא עושה את החלק שלו כמו שצריך, יש פה הרבה כסף יוצא פה. אומר רבי מאפתא, אז למה הברכות שלו התקיימו? יש כלל ברמב"ם שותף מה שעשה עשוי. אתה שותף עם מישהו במכולת, או השותף שלך הביא לאיזה ילד ממתק, אתה לא יכול להחזיר אותו. שותפים זה שותפים. בפורים האדם מרגיש שותף של הקדוש ברוך הוא. עם כוח התפילה הזה של פורים, אדם מרגיש כמה הוא רוצה, ממילא אפשר להתפלל הרבה דברים טובים.